לספר לכם סיפור. הסיפור הוא שתבואו לקניון מרום נווה, אני וחברה שלי מביאות מלא צעצועים בכסף זול. אני אביא צעצוע שאני לא מביאה, אבל תראו חזוזו לי אם הייתי קוראים. רציתי למכור אותו. מכרתי את הבובה השנייה שקניתי ב5 שקלים. תלכו, מרום נווה ברמת גן. בואו, תזהו אותי. אם אתם רואים לבד את מיכמיך, אם אתם מכירים ערוץ קוראים למשפחה, תעקבו מיכמיך, תכתבו מ"י כף. ביי, שתעקבו אחריי ואחריה. אוהבת אתכם. ורק אומרת, ואני לא חושבת על זה, פגשתי במרום נווה, לא במרום נווה, פגשתי איפשהו, לא במרום נווה, פגשתי את אסתי ואיציק. אתם יודעים מי אלה? במרוץ המיליון. אם אתם אומרים שלא, אני יכולה להראות תמונה שאני צילמתי אותם. אז אם אתם רוצים, תגידו לי ביי.